אז ביקורות עם כוכב אחד זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. והיום אני הולך לבדוק ביקורות עם כוכב אחד של כל חדרי כושר, ונתחיל עם ספייס רמת השרון. לא ממליץ בכלל, מיקום גרוע, צריך להחליף שתי מעליות ולחנות בקניון בשביל להגיע לחדר הכושר, שזה גוזל לפחות עוד 10 דקות במקרה הטוב ו-20 במקרה הפחות טוב. וואו, תקשיבו, חנינו פה בקניון, אנחנו עכשיו הולכים לראות כמה זמן לוקח להגיע לחדר כושר. מעליות ראשונות. סוף סוף, חיכינו די הרבה זמן למעלית. כל כך הרבה תלונות ואפילו לא הגענו לחדר כושר. עברו 10 דקות ו-2586 צעדים. אייל יפה אומר, מעליות בעייתיות ביותר, צודק. אין התערבות של מאמנים ולרוב הם כלל לא נמצאים. אין אכיפה של אימון עם הגבות. חלק מהמתקנים מושבתים לתקופות ארוכות. אנחנו נבדוק את זה ממש עכשיו. טוב, לקח באמת 10 דקות להגיע עם המעליות האלה, הן לא נחמדות בכלל. אבל בואו נראה את החדר כושר עצמו ולא אותה מסביב שלו. בינתיים חן להב אומר שהחדר כושר ברמה של מתנס. אנחנו נראה, כבר על הכניסה נראה שלא מתנסי פה. וואו. וואו, חדר כושר בקפיצה חופשית למטה. יש לך שם את כל המכשירים ונראה שממש פנוי ונראה טוב. טוב, גד גלבוע אומר שיש ריח של ביוב במלתחות ועובש על הקירות. עובש על הקירות לא נראה שיש, אבל אנחנו נלך לבדוק את המלתחות. טוב, יעקב אלון אומר, גרוע מאוד, מתקנים לא מתוחזקים ואין מדריכים לטובת כלל המתאמנים. בינתיים אני לא רואה מדריכים פה, אנחנו נמצא אותם, אבל אנחנו נלך לבדוק את המתקנים עצמם. עמיד, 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 עמיד. עמיד. טוב, אז יעקב אלון טעה לגבי המכשירים. המכשירים ממש ממש טובים ואפילו חדשים. וגם אלמוג טעה לגבי התחזוקה של המכשירים. עכשיו בואו נבדוק את הקולרים. איך הקולר? מצוין. לא תקין כבר השוב. מים טעימים, אבל מישהו פה ממשיך ללחוץ על הכפתור, למרות שאני בכלל לא לוחץ על הכפתור. פאולה הייתה מנויה פה 4 שנים, בהתחלה היה סבבה, אבל אם צריך משהו, אין עם מי לדבר. אוקיי, בינתיים אין מאמנים פה, אבל גם שימו לב, יעקב גם אומר את זה. זאת אומרת שאין פה מדריכים, אני רוצה לבדוק את העניין הזה, לראות אם אני מפיל איזשהו משקולת עליי, סובל וחייב עזרה, ואם מישהו בא להציל אותי, אחד המאמנים. בואו נבדוק. אוו! אוו! אח, מאמן, מאמן, מאמן. אתה מאמן? באמת? כן. אפרוב, חברים! אז הצילו אותנו כמו שרצינו, ואפרוב. רגע, מה עושים עם זה עכשיו? טוב, אחרי שראינו שיש פה אנשים טובים, מכשירים טובים ומאמנים טובים, אנחנו הולכים לבדוק את המלתחות, שזה קצת פאק מעצבן, כי צריך לעלות במדרגות כדי להגיע למלתחות למעלה, אבל בסדר, אנחנו נסתדר. טוב, גם חן להב אומר, מקלחות מוזנחות, אנחנו נבדוק ברגע זה, וגם גד גלבוע אומר, ריח של ביוב ומלתחות. איפה המלתחות? אנחנו נמצא אותם ונבדוק את העניין. קודם כל, נראה נקי. קודם כל, יש פה אווירה של ריח סבבה, ועכשיו אנחנו נבדוק אם יש עובש במלתחות עצמם. יש פה סאונה. אל תיכנסו לסאונה. טוב, אני נותן פה מקלחת ואני כבר חוזר. סבבה. האם יש עובש? יש סבון. זה משהו שאין. העובש הם צדקו על הקירות, אבל זה ממש לא משהו שהייתי מתלונן עליו. אל תיכנסו לסאונה. מלתחות גד שלנו צדק, חוץ מזה שיש פה ריח של ביוב, כי יש פה אחלה ריח, אבל עובש יש בקטנה, לא נורא. טוב, אנחנו פה עם נועם, הזוכה בהגרלה של המאנסטר. בבקשה, נועם, זה שלך, אתה תצליח לסחוב את זה עד הבית? לא נורא. יאללה, כל הכבוד לך. חברים, נמשיך בסרטון ברגע זה. טוב, אנחנו פה בחדק הבית, ספייס ירקון תל אביב, ורון בנט אומר, ממש חוויה לא נעימה, יש מחוץ לחדר כושר תור כאילו מחלקים זהב, וזה ממש מפריע למעבר ואין פרטיות. כמו שאתם רואים, אין תור, אז בואו ניכנס. אז רון בנט, אתה בסטד, כי אין פה תור. אנחנו נרד עכשיו לחדר כושר, שדרך אגב עבר שיפוץ מטורף מאז התמונות האלה שאתם הולכים לראות על המסך כרגע, שהן סופר נוראיות, והיה פה באמת כאוס מטורף. אני רואה שקצת מפוצץ פה היום. וואו, קצת הרבה מפוצץ פה היום. אלכסנדרה אומרת שהמקום הוא always crowded. כמו שאתם רואים, המקום crowded ממש, בואו נראה. טוב, אני חייב לציין שהיום חג, וזה חדק הבית שלנו, ובדרך כלל הוא ממש לא נראה ככה. אבל ניתן לראות שהיום זה יום קצת בעייתי. ווואלה, אלכסנדרה, צודקת. טוב, סגי כהן אומר שיש פה rude stuff and very old and missing equipment. אנחנו פה עם יוני שהוא חלק מהסטאף. יוני, האם אתה רוד? כן. הוא כמובן צחק, וסגי, אתה בסטד, כי אנחנו הולכים עכשיו לראות את האקוויפמנט. יש לנו פה מכשירים חדשים, תביאו דמבלים חדשים, בואו אחריי תראו את הדמבלים. דמבלים חדשים דנדשים. גי כהן, אתה בסטד. טוב, אז ספייס ירקון עבר פה תקופה קשה מאוד, אפשר לראות על התמונות שקופצות לכם על המסך עכשיו. ככה הוא היה נראה פעם, ובאמת הרבה אנשים התלוננו על המקום הזה שהוא מלוכלך, מגעיל, דוחה, מבולגן, והמכשירים ישנים, אבל הוא באמת עבר את השיפוץ הכי מדהים שראיתי של חדר כושר. הביאו פה מנהל חדש, הוא הרים את המקום הזה בצורה מטורפת. אנחנו פה בספייס רמת השרון, ולפי גיא רויטמן, זה המכון הכי פח שקיים בעולם. קיי מור אומרת שמעולם לא היה מישהו בקבלה כדי לעזור בעת הצורך. בוא נראה אם יש מישהו בקבלה. שלום, מישהו בקבלה. הנה, יש פה אפילו שניים. מה קורה? אני שון חלבון, ואני עושה ריוויואים לספייסים היום. מה זה? אני עושה כזה ריוויואים. טוב, קיי מור טעתה לחלוטין, כי יש פה שתי בנות בקבלה. אנחנו קוראים ריוויואים רעים על החדרי כושר. מה אומרים? אז אמרו פה שאין אף אחד בקבלה כדי לעזור בעת הצורך.
בתשלום, ואף אחד לא יכול היה לעזור. מה גם ששירות ההודעות החיצוני שיש כשמתקשרים מגוחך ולא עוזר. על רמת השרון. אני גם? לא, כי אני עובד תחת רשת. אוקיי. זה לא החלטה שלי. אז אין כניסה כרגע, אנחנו לא יכולים להיכנס לחדר כושר, אבל מצאנו פה בחור טוב, שעוקב אחריי כמובן. נכון. יפה מאוד. והוא יגיד לנו מה הוא חושב על החדר כושר הזה. מאוד מפוצץ אנשים. איך המתקנים? תבוא הרבה על המתקנים. המתקנים היו בעייתיים בעבר, אבל עכשיו התחילו קצת, החליפו עכשיו את כל המשקולות, וזה... או, זה חשוב, זה טוב. תשימו לב, ככה עושים. כמה מאחד עד עשר? שש ככה, חמש. שש, חמש. תודה רבה לך. טוב, הגענו לרחובות, לספייס. אני מקווה שאלונה טועה במה שהיא אומרת לגבי לב. שימו לב מה אומרת. יש כמה דברים שמומלץ לשפר. בגדול, המכון נותן תמורה למחיר הזול שמשלמים, אבל הכי מפריע ומטריד זה בחור ספציפי אחד בשם לב. מי זה לב? אנחנו נגלב. אוקיי, אנחנו נגלה מי אתה לב. גם אילנית בן שושן אומרת, שירות צבאתי, מאמן שמציק ללקוחות בזמן אימון ומתנהג באופן לא מכבד, לא מומלץ. האם זה לב? איגור אומר שפקידת הקבלה חושבת שהיא מנהלת את כל מדינת ישראל. בוא נבדוק. טוב, בחיים לא הכניסו אותי כזה מהר לחדר כושר. אחלה של פקיד קבלה. אילן אומר ששירות צבאה, חדר כושר מפוצץ אנשים מהפתיחה עד סגירה. מלא ילדים, צריך לחכות לכל מתקן 5 דקות בממוצע. בוא נראה כמה זמן לוקח לי לחכות למתקן. זה פנוי. אילן, מה תגיד על זה, אילן? טוב, אנחנו פה עם חלבון חזק. אתה אומר שמפוצץ פה בשעות מסוימות? כן, בשעות מסוימות ממש מפוצץ, אי אפשר להיכנס לפה בכלל. באיזה שעות הכי מפוצץ פה? בערב. אי אפשר להיכנס לפה בערב. בינתיים יש לנו פה עוד חוות דעת. בעל הבית חוסך במזגן בקיץ ובמים חמים בחורף. הדבר הראשון ששמתי לב אליו זה שקר פה ממש. לא נראה לי שבעל הבית חוסך במזגן. פה בקיץ. ממש קר לי, ולא כיף להתאמן כשקר. חן דיין, פסטד. טוב, יש פה כמה ריוויוז שאומרים שקצת מבולגן פה. וואלה, הם לא כל כך טעו. אנשים לא כל כך מחזירים את המשקולות שלהם, ואנחנו עדיין לא בשעות העומס. נראה שקצת בלגן פה באזור של הדמבלים. מרי מרגלית שואם אומרת שהמתאמנים הגברים משתינים עם דלת פתוחה באזור שאין הפרדה מגדרית בשירותים. לחמור, אנחנו נבדוק את זה. והיא מסיימת את התגובה שלה באין על להתאמן עם קופי אדם. לא, אני לא רואה קופים, בוא נלך לראות. זה לא נכון, שימו להם, כל הדלתות סגורות, כמו שאתם רואים. היא כתבה לנו מגילה מאוד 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 ארוכה, אבל חלק מהמגילה הזאת היא אומרת שיש ריח של עובש. מה ששמתי לב בשנייה שנכנסתי לשירותים ש... יש פה ריח נפלא, ואפילו יש פה סבון חדש. טוב, יש פה עוד אזור שלם של פולי, ופה אפשר לראות קצת מפוצץ, חברים, שימו לב. נראה שניתן לחכות קצת למכשירים, לא יודע אם אני אוהב את זה, אבל בואו נראה כמה זמן לוקח לנו לחכות למכשיר. אולי זה סתם נראה שמפוצץ? 83 איתן פוג אומר שיש מסטיקים על המכשירים, כמות מוגבלת של מכשירים. מסטיקים על המכשירים? אנחנו נבדוק. חברים, אין מסטיקים. אני חייב למצוא מסטיק אחד לפחות. אני עדיין לא מצאתי מסטיק על שום מכשיר, ואני כל פעם מסתכל לראות אם יש איזשהו מסטיק, ואין פה מסטיקים. כמעט עברנו את כל המכשירים, ומסטיק אחד לא מצאנו. פה, תראו איזה יופי של אזור, איזה יופי של מכשירים. חדשים, נראים טובים, נראים עמידים. אנחנו לא נצלם אותה, כי אנחנו מפריעים לה באמצע, אבל מצאתי מסטיק, חברים. טוב, 83, איתן פוג, צדק. יש מסטיקים על המכשירים, שימו לב. איתרנו מסטיק, ממש פה על המכשיר, ניתן לראות. מסטיק שנראה שניקו אותו, אבל היה מסטיק. אנשים, מה אתם עושים לחדרי כושר שלנו? למה שלא תזרקו את המסטיק בפח? מאומרים עם אפס תודעת שירות ומאמני כושר שהם כנראה לא באמת, אבל שמו אותם בחולצה שכתוב עליה מאמן ונתנו להם לבנות תוכניות גנריות שהם העתיקו מגוגל? זה מה שאת עושה? לא. יפה, אז אתה בסטד. אנחנו רוצים לדעת האם יש פקידת קבלה שחושבת שמדינת ישראל היא שלה. האם זאת את? זאת לא היא, חברים. והם גם אחלה חבר'ה. לא מבין מה זה כל הריוויוז הרעים האלה על ספייס רחובות שמדהים פה בינתיים עד עכשיו. קר, אין עובש, בנים לא משתינים עם דלת פתוחה, חוץ ממני. אבל יש לנו ריוויו אחד שלא מפסיקים להגיד עליו. מי זה לב? מי זה לב? המנהל המקצועי של החדר כושר פה. רציני מדי. רציני מדי. הוא בא מתישהו? נברח עד שלב יגיע. תברכו בתור שיגיע. כן, וואי, אימא לב, מה זה? מי זה לב? לב מצלם וכותב בקבוצה, חברים, שימו לב, הוא כותב בקבוצה, אנשים לא מחזירים את המשקולות. לב בחור קשוח, אבל לב עושה עבודה של מאמן. קודם כל, מי שמשאיר משקולות, זה לא מתאים בכלל, לא מגניב. אל תשאירו משקולות על זה, כי המאמנים לא יכולים כל פעם. הנה, שיר לי פה הולכת, לא חזור עם הקפה. ביד, כולה גמורה, צריכה להחזיר משקולות למקום, בסטד על אלונה. שלומית אביב אומרת לא, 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 ועוד פעם לא, לא מומלץ להתרחק. שלומית, מאוחר מדי, תודה שצפיתם, אוהב אתכם, להתראות.